שלום חברים, משיחות שאני מבצע דרך הרשת יצא לי לגלות שיש שתי סוגים של הלך מחשבה. יש כאלה שמסוגלים לבנות מתגליות, לבנות ממסקנה כוללת, ויש כאלה שאין להם את היכולת הזאת. הם מסוגלים רק לקחת מסקנה כוללת ולהסיק ממנה לקחים, לפרק אותה למסקנות שהיו כלולות בה כבר באותה מסקנה, אתם מבינים? זה הבדל מהותי בין להבין דבר מתוך דברים לבין להסיק דברים מתוך דבר אחד. אז צריך להיות מודעים לעניין הזה ולא לכעוס על אנשים שלא מסוגלים להבין דבר מתוך דברים אחרים. לא לכולם יש את כל היכולות האלו. זהו, כדי להבין דברים חדשים אנחנו צריכים להשתמש במשהו שנקרא משוואות לוגיות. ניתן ללמד את זה, מי שלא יודע איך להבין, ניתן ללמד אותו. זה מאוד פשוט, כמו שמגלים נעלמים במשוואה. אם יש לך x שווה 2 ועוד 5, אז יש לך דרך, אם אני אחבר 2 ועוד 5 אני אגיע ל7, אני יכול לגלות ש-x שווה 7. אז יש דרך לגלות נעלמים אם יש לך שיטה, אם אתה יודע להסתמך על עובדות, על פרמטרים. כמו כן, ניתן לעשות משוואות עם מכנים משותפים. למשל, אם יש לנו משוואה x שווה y ועוד 2, ויש לי עוד משוואה y שווה 5, אז יש לי פה שתי משוואות שיש להם מכנה משותף. בשתיהם יש y. אם אני אקח כמה y שווה פה, יציב שם, נכון? לגלות את x. אוקיי, לחבר 5 ועוד 2 אני אגלה ש-x שווה 7. זאת אומרת, אנחנו יכולים להשתמש בשיטה של מציאת נעלמים על ידי פרטים אחרים שאנחנו כן יודעים את הערך שלהם, שאנחנו כן יודעים את המשמעות שלהם, ואז אנחנו יכולים להבין דברים חדשים, להבין דבר חדש מתוך הרבה דברים אחרים שהם כן ידועים לנו. זה נקרא להבין דבר. זהו, אז על ידי מכנים משותפים אנחנו יכולים לגלות נעלמים. אם יש לי למשל יכולת לראות, אני יכול להבין, תשמע, מי שיכול לראות יש לו גם עיניים, סתם דוגמה. מי שיכול לדבר ככה באוויר העולם, לומר דברים, יש לו פה, ואני אומר כנראה יש לו פה, אלא אם כן אני אגלה תגלית אחרת שאולי יש אפשרות לדבר גם בלי פה. אז להפיק קולות בלי פה, אתה מקיש על משהו, מפיק קול. אז אנחנו בעצם לא לוקחים את התובנות שלנו כמסקנה מוכחת ומוכרחת, כאילו זהו, זה עובדה, אלא אנחנו לוקחים אותה כאקסיומה. היא נכונה, אלא אם יוכח אחרת. עד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כזה. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולדפוק על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.